רבי נחמן ברסלב היה מעורר מאוד אותנו, את כל הדור, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כי כאשר האדם מתרגל לספר לקדוש ברוך הוא כל מה שעובר עליו, לבקש ממנו על החסרונות שלו, להודות לקדוש ברוך הוא על הטובות שיש לנו, לעשות תשובה לפני הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן שהשיחה עם הקדוש ברוך הוא מעוררת רחמים גדולים מאוד מאוד בשמיים. ככל שאדם יותר מרבה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא יותר מעורר את הרחמים ואת הסליחה בשמיים. אכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. מה הכוונה סלחתי כדבריך? הסליחה לך ולעם ישראל זה כפי הדיבורים שלך. ככל שאתה מבקש ממני יותר ואתה מדבר איתי יותר, על ידי זה אני יותר מרחם על עם ישראל. כך הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. וכך אומר רבי נחמן, אמנם אנחנו לא משה רבנו, אבל כל יהודי יש לו את הכוח הזה, וככל שאנחנו נזכה עם ישראל יותר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כך מעוררים עלינו רחמים. ואנחנו נמצאים בתקופה שכמה וכמה אנחנו צריכים לעורר את הרחמים. אנחנו רואים כל העולם רועש וגועש בכל הבחינות, בכל הצדדים, בכל הצדדים של הבריאה. אנחנו רואים שהעולם עכשיו נמצא בתהליך עצום ונורא מאוד של התהפכות, וכמובן שהדבר הכי חשוב, שהתהליכים שאנחנו עוברים ועומדים לעבור בעתיד הקרוב וגם בעתיד הרחוק, שיהיה ברחמים וחסדים לעם ישראל. הדיבורים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא מעוררים את הרחמים ואת החסדים האלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.